שלום לכולם, אני כאן עם כפיר בערוץ מיינקראפט וורלד, ואנחנו חושבים שמצאנו את אורבריין. ואוקיי, בואו נתחיל. מצאנו 3 רמזים לקיומו. קודם כל, כפיר תגיד היי. היי. אוקיי, זה כפיר, הוא יזוז עם השחקן ואני כאילו אדבר ויגיד על הרמזים. אוקיי, רמז ראשון, יש כאן 2 בלוקים של סטון ליד הבית שלנו, שזה ספאון בערך, ואנחנו לא שמנו אותם, וזה בלוקים שהם ממש כאילו רגילים, לא קאבלסטון אלא סטון. רמז שני, אפשר תיכנס לתוך הבית. אוקיי, התיבה הזאת הייתה מלאה במלא דברים שהכנו ואת הכל שמנו, ופתאום הכל נעלם, וגם עלינו היה הרבה דברים והכל גם נעלם. עכשיו בואו נראה לכם את הרמז השלישי. אוקיי, זה הרמז השלישי, מפה חתוכה, אוקיי? והיה גם מלא קריפרים פה בפנים, וסקלטונים וזומביז ומלא דברים, מלא מובים, וזה קיצר. אז מי שיכול לעזור לנו ולהגיד לנו אם מה שראינו זה נכון, אז שיספר לנו. יאללה ביי.